אחד מהדברים היותר חשובים בתהליך חיפוש עבודה זה לא להיות לבד. הרבה אנשים מתביישים לדבר עם חברים שלהם, הרבה אנשים מתביישים לדבר עם אנשים שלמדו איתם, אנשים שמכירים שנמצאים בתעשייה. הדבר העיקרי שהם לא מבינים שיש המון משרות שהן לא מפורסמות, ואותם חברים יודעים שהמשרות האלה קיימות בתוך החברה ומחפשים בשקט. אז חבר'ה, כשאתם לא פונים לחברים שלכם שיכולים לעזור לכם למצוא את המשרה הבאה, אתם בעצם פוגעים בסיכויים שלכם למצוא עבודה. והכלי של נטוורקינג הוא סופר הכרחי למציאת עבודה. אז אם לא השתמשתם בזה עד עכשיו, do it. תעשו רשימה של אנשים ותפנו אליהם. בהצלחה.